כבוד המשתתפים, א', הרב המורה דאסרד כפר חב"ד נתן שני שיעורים. מסתם סיכמו איתו לתת שיעור אחד, הוא נתן שני שיעורים. שיעור אחד להלוכה, שיעור אחד להלוכה למעשה. שיעור אחד להלוכה למעשה, כולם שמעו, ממש דיבר דבורים מעשים. שיעור אחד להלוכה. אבא מכניס אחד מהילים לחופה, בעוד עומד ואומר פה עניין שאני מניח שלפני כן הוא גם חשב וחשב וחשב וחי בזה, וככה אמר עם כל הלעת שאם לא היינו יודעים שעוד מעט הוא מחתן, לא היינו יודעים בכלל שהוא הולך כעת לקבל הספונים. זה שיעור הלוכה ממש, איך שיהודי חסידי הולך לחופה של בנוב. אשרי לראות ככה רב בדיר הזה. אנחנו נדבר עניין שלכאיר נראה קצת השתלת איברים, איסור הנוע ממס. אינני יכול להגיד שיש כאן בציבור כאלו שעברו את זה, כי אני חושב שיש כאלו בציבור שלא יודעים שהם עוברים את זה, ואני אסביר תקף. כשאומרים השתלת איברים, זה דבר מאוד ככה, אולי גם מפחיד, דבר גדול מאוד, פעמים חשוב מאוד, והדבר מתחלק לשני אנפין. יש השתלת איברים שהם פשוט בבחינת הצולוס נפושס, ואז הרבה שאלות אין בזה, וברמות הללו, מצד כפיקוח נפש די חקולת הרקול, לחוץ, לחולו, וגם בגלל שכאשר הולכים לכזה סוג השתלת איברים, כבר לומדים טוב את הסוגיה, גם עם הרב וגם עם כל בני המשפוח ומה יכול להיות ועם הכל מותר וכולו, שיהיה לכולם אריכס יומים ושונים. שזה מה שכולם חושבים כשאומרים המילה השתלת איברים. בדרך כלל, הרבה פעמים, או בדרך כלל, השתלת איברים הללו הוא מאדם חי. יש אבל סוג השתלת איברים שהם בכלל לא פיקוח נפש. אולי פיקוח נפש, הכוונה, אולי להציל איזשהו איבר, אבל שאין הנשמה תלויה בו, כלל וכלל. ותכף נראה מה מדובר. ובדרך כלל סוג השתלת איברים הללו הם מאיברים שנמצאים בבנק האיברים, שזה ממס. וכשנכנסים בעניין הזה, אז יש העניין של ניבול המס שלוקחים, יש העניין אם העבר חייב קבורה, אם זה מיהודי. אבל יש כאן עוד נקודה שתכף נרחיב ואני אסביר במה מדובר. אחד מהדברים שהרבה אנשים בכלל לא יודעים את הטיפול. אדם נכנס לרופא עיניים, ובפרט אחרי שעובר עבר משהו, חולי לאיזשהו תאונה, לאו דווקא תאונה ברכב, אבל אבן שנזרק מאיזשהו מקום, או דבר אחד וקדימה, או בגלל איזושהי צלקת או בצקת ברשתית וקדימה. יש באמריקה הבנק הגדול שיש שם קרנית לכל עין ועין. הקרנית זו שכבה דקה
שמסתמה בערך בין 5 ל-6 שכבות, רק שכבה אחת, אבל הרבה שכבות יש. אבל זה... וקרנית היא על כל חלק של העין החיצוני, ונכנס גם חלק הפנימי, אבל בעיקר על הרשתית. והיא חלק חשוב ממוער עיני האודום, בלי זה האודום לא יכול לראות. לא משנה עכשיו הלומדסים, בגלל שזה עוצר את הראייה החזקה שהעין לא יכול לקבל, או עניינים אחרים, זה כבר לא משנה לנו. בפעל זה חלק מראייס האודום. וכאשר מטפלים עם העין, היום לא צריך לקרוא לזה שם מפחיד, אלו נכנסים לרופא, וזה מהסוג השתלת איברים, שכמעט 100% הצלוחה, ואז מסירים או מורידים חלק קטן מהרשתית שהיא פגועה על ידי מה שנפגע, או ככה בגלל גיל או בגלל עניין אחר, או בגלל מכה חיצונית, וממילא זה יכול להביא חס וחולילה עניין של הדר ראייה בעין פלני ממש, ואז מרגיע לרופא, כמעט אין ניתוח, זה לא נקרא אפילו בשם ניתוח, אלו כזה סוג טיפול רפואי, ומקבל השתלת עבר ממס. בדרך כלל זה מגיע מארצות הברית, שם הבנק הגדול, יש גם בארץ ישראל, יש גם בעוד מקומות, אבל גם פה יש אומרים שמביאים, מייבאים משם. יש כאן שאלות, עניינים רוחניים, אני לא אדבר על זה, עניין ההלכתי העיקר, אנחנו לא יכולים לדבר על הכל, לדבר על העיקר, עניין ההלכתי, כמובן הנקודה העיקרית. פיקוח נפש בדרך כלל אין בזה. כי אנחנו לא נדבר סומן נחשב כמס, אפילו אם זה שני עיניים, כי זה לא דין של פיקוח נפש. כי גם מי שאין לבונים נחשב כמס, ועוני נחשב כמס, הלא מחללים שבס לעוני. זה לא הסוגיה. והדין, ומה שכתוב בגמורה, ואל תראה במביא גם בשולחונו, בסימן שין חופכה, זה כתוב בגמורה, שוריינה דעינה, ואובנה דליבטולו, שם העין קשור עם העניין של הלב, כבר אומר רב שלמה קלוגר, החוכמה שלמה, המרשם מעריך בזה מאוד, וככה בדרך כלל הפסק, שמדובר בעניין פנימי בעין, הכוונה זיהום חלילה כאבים חזקים, שהוא עניין פנימי שהוא כמעט כמו חולול פנימי של האודום, וכמעט עבר שהנשום תלוי בו, כי מדובר מצד הזיהום וכדמה. כאשר מדובר בעניין חיצוני שקרה לחלק החיצוני של העין וצריך טיפול, עד כמה שזה חשוב לאדם, אבל על כל פנים לא זה עניין של פיקוח נפש דרך כל התורה כולה. אז מילא פיקוח נפש אין. מה כן יש הבעיה? יש דין, יש כתוב בגמורה, אבל זה נפסק בשולחנו ערוך, בסימן שמ"ם בירידיה, איסור הנועם ממס. תכף נראה מס יהודי, מס גוי, אני אגיד את זה בקיצר כדי להיכנס לעניין. איסור הנועם ממס, לפי רוב הראשונים, זה מדרייסה. או תכף אני אגיד, אני אולי לא שמעת בדיוק, אז אמרתי שתכף אני אגיד, אבל גם מס גוי, תכף אני אגיד. איסור הנועם ממס, מדרייסה. ועד כדי כך זה פשוט שזה דרייסה, שהשח בירדיה, בסימן ה-NTS, כשמביא את העניין, משנגע שם פרט אחד, ונגע לאיסור הנועם ממס, כותב איזה איסור דרייסה לכולי אלמה, כי זה רוב ראשי נממש. באותו סיב בשולחנו ערוך סימן שין ממתס בירדיה, כתוב, אוסור לאנס ממס בין ישראל, בין עבד כחובים. ואסורים, דאסורים בהנועה. מה המקור? הרשב"א. ורבי יוסף פוסק כמו הרשב"א, שזה מדרייסה ממש, והרשב"א מכריח מהסוגיה בבית דזורא, שזה ממש דרייסה. והרב עקיבא איגר במקום, בתוך המערמקיימס שלו,
מחמיר ביחד עם הפרימגודים, שגם שלי כדרך הנועסה היא בגוי גם כן דרעיסה. שלי כדרך הנועסה, כי כידוע יש דברים שגם שלי כדרך הנועסה, כמו פוסה בכל אוף, כאילו הקרן וכולו. על כל פנים, הדבר מדובר באיסור חומור מעיד, בעיקרון איסור דרעיסה, גם אם זה מגיע מבנק מארצות הברית, שזה רוב גויים, בוודאי ככה, ומסתם מרובה דרובה, ולא גם כל דפור שמרו פה, שכל מה שנכנס, אבל אפילו אם יודעים בוודאי שזה מגוי, על כל פנים זה דרעיסה לפי רוב ראשיינים, ובהלוכה ככה היות שהמחבר כותב את שניים ביחד, כך כותב הפרימגודים, שהמחבר מחבר מן שניים, אז המילה כך הלכסה, אז המילה זה מדרעיסה. ואנחנו יודעים הדין של פיקוח נפש, מותר לחלל שבס וקדימה, מה שנקרא דרך כל התרא כולה חוץ, מגימול דבורים, אז פיקוח נפש דרך כל התרא כולה, אז הפיקוח נפש שדרך, אז זה מדובר בפיקוח נפש, אבל לא בעבר אחד, אלא אם כן זה מדובר דבר שנגיע לחייס נפשי, כמו שאמרתי קודם, אבל לא בנגיע לעבר אחד. כאן מדובר בין גבר אחד, כתוב רק באיסור דרבנן אומר אל תרבה בשנחוף חס. וכך כותב גם המחבר. אז קרנית בעין, קשה להגדיר את זה מייסים בכל ים, אבל מייסים בהמון המון המון אנשים, שהתיקון בעין הוא שלוקחים ההייטלה, שזה נקרא הקרנית, שהיא מביאה את הראייה, דרכה בה הראייה, לאודום, ועל זה וזה שמים בכמה דקות, יש אומרים שהיום עושים בארצות הברית בכמה דקות, פה זה קצת לוקח יותר זמן, טיפול רפואי זה אפילו לא נקרא ניתוח, שזה נקרא, שזה נכנסים פה בעניין של איסור דרעיסה, לכאירה, לאיסור הנוע ממס. ובפרט לאלה שסוברים, שזה גם מעקום. על אז מה שיהיה כל זמן שהוא מס. בסדר. לא משנה מתי, אפילו באותה שנייה. לא, אבל הוא נהנה. הרופא לא נהנה, הרופא נהנה מהכסף אולי, זה חליפין. הוא נהנה מהעין. והיות שזה דבר שבהרבה אנשים עושים את זה, ולא יודעים נבח, אז לא יודעים לשאול. וכפי כשעניין רפואי צריך לברר, אז הגשמי, אז בוודאי החלק, שזה כבר דובר פה, החלק הגשמי, אז צריך לברר את החלק הרוחני, ולכאורה ההתר הוא מספיק כדי שמי שרוצה להחמיר יחמיר, אבל לדעת על מה מבוסס. אם נוריד עניין של פיקוח נפש וכו', יש כאלו שמקילים בגלל, כי יש שם שדרבונן בכלל, ויש שם שזה דרבונן, ויש שם שעבר אחד יש די, המורדכי והגוס מיימנה שאומרים לא להלוך, אל תראה אפילו מביא דעה כזו, אבל יש אלו שאומרים שאפילו באיסור דרבונן, אפילו בעבר אחד גם יש מצווה לחלל את השבס, פיקוח נפש די אחר, לא רק פיקוח נפש, אבל זה לא הלוך, ממילא לכן נלך על קו יותר פשוט. נלמד יחד סוגיה בגמורה שיש בזה כמה וכמה פירושים וניתן ללמוד את זה בכמה איפנים ואני אומר מראש יש הדרך איך שהרב לומד את זה בחלק יותחס אבל חוקס הרבה זה ביחד עם כל הסוגיה, עם עוד כמה וכמה פרטים, שזה גם ארוך מאוד, גם השיחה ארוכה, וגם רחב מאוד, והתיצוע היא אותו דבר, זה לא נגיע. אני פשוט, אני רוצה קודם להבין את פירושים היותר פשוטים, ולפי הסוגיה, נראה אם יש כל כך מה לחשוש מהשתלת העבר הזה. ומילא לעוד כמה וכמה דברים, יש גם נגיע לאור חלילש, משתילים חתירת אור ממקום אחר, יש היום גם בשיניים, אני לא יכול לדבר בכל. אז נדבר כעת על העניין של הקרנית מעין. בגמורה במסכת נידה,
מובא ששאלו אנשי אלכסנדריה מרב ישוע בן חיננה או רב ישוע בן חנינה, תלוי, חשוב מחנניה, תלוי לפי הגרסאות. יודבייז שאלות. אחד מהם, בזה נתמקד, בזה נלמד. בן שונמיס, מהו שיתמי? אלישה עשה פעולה של מחיה המס, פעל מלמיילו שהבן השונמיס אחרי שמס חי בחזרה. אז בוודאי כאשר הוא מס, הוא מס, אז הוא תמי מס, אבי אבייס. בן שונמיס מהו שיתמי, אומר רשא, שהחיה אלישו מהו שיתמי לאחר שהחיהו. הרי חי בחזרה. מהו שיתמי? מי חושב כמייס? הוא חי, אבל אולי עוד נחשב כמייס. זו השאלה של אנשי אלכסנדריה. אחד מה-12 שאלות. אומר להן, ענה רבי ישוע בן חנניה. לפי גרסה חנניה, זה יותר... ענה להם רבי ישוע בן חנניה. רבי ישוע. אומר להם, מס מתמי ואין חי מתמי. מה כאן הוויכוח? מה חשבו אנשי אלכסנדריה שאולי חושב כמס, גם שהלך כשאר בני אודם, כמו שרשם מי חושב כמס, ומה חידש רבי ישוע שלכן זה בטוח שלא יחושב כמס? מה יש? מה היה? ולהגיד שלא צריך כל כך להתעמק בזה, כי הגמורה אומרת בתוך ה-12 שאלות, יש מהם דברי חוכמה, יש מהם דברי דרך ארץ, ויש מהם דברי בורס, בורס. אומר רש"י שבורס שטוס. אז אפשר לחשוב, אז מה לא צריך להתייחד? אז על זה כאן המקום ומתאים עכשיו במאורה, במאורה הזה שאנחנו עומדים לקראת חוף אוב, להזכיר את המכתב שהרבא מביא ריבוי פעמים. האבא של הרבא. בנגיע לכל דבר שיש, לא רק בתורה שבכתב, אלא גם בתורה שבעל פה. כותב שם דברים מאוד מאוד ברורים. לושן זה ממש אומר השם. כל דבר שיש בתורה שבעל פה, לושן זה ממש אומר השם. כולם יודעים, אבא שיבדוסהו וכולו, לושן זה ממש אומר השם. אז אין דבר שבתורה שבעל פה, להגיד שזה, כל אחד מבין שרבי ישוע לא היה מטפל בכאלו דברים של כאלו שטויות, וחזל גם כן לא היו מבין, אבל לא רק זה. לושן זה ממש אומר השם. והמרשו, כי ידוע בחידוש הגודש, יש בזה הרבה עניונים של פנימיס התורה ולמיתוסו של התורה, אז המרשו מיד כשמעבר על דברי בורס אומר מיד לא לחשוב שזה דברי שטויס, אלא כי מדובר על עניין של יצירה ולא טבעי וכולו, לכן זה נקרא דברי בורס, כי הרבה טועים בזה כמו שטעו גדולי הפילוסופים. אבל לכן זה נקרא דברי בורס, לא כי זה בעצם מדובר עניינים שהם שיחלס עם סמך, כן? אז אמי למה כאן הוויכוח? אז הדבר הראשון שצריך ללמוד, מרשו, מרשו זה פשט. ומרשו בחידוש הגודש מסביר מה שאלו אנשי אלכסנדריה, שאולי הבן שונמיס שחוזר לחיוב על ידי הנס שעשה אלישו, אז אולי מי חושב כמייס, וכשהוא חי, אולי הוא נחשב כמייס. כותב המרשו ככה, ואני אצטט לשני. בן שונמיס מהו שיתמי, שהם תוהו לימר, כי הגוף
חושב כמייס. ואלו החיים אשר בואו לי על די תפילה סלישו, אינם אלו מקריים, מקרה, מלוש מקרה, והגוף הוא עדיין מס, ויתמי תומס מס. זו השאלה, לא, מסביר. אתה רואה בן אדם, הילד הזה שחוזר לחיות, הולך והכל כמו אדם חי ממש. אולי נחשב כמס, כי אלו החיים אשר בואו לילדי תפילה סלישה אינה למקרים, הגוף הוא עדיין מס, ואיתם אין תומס מס. מה המח שאומר? אנחנו כולם יודעים שיש חילוק בין חיים לבין דבר שזז ומתנענע על ידי כיח של בטריה או משהו שעושה שיפעל. כולם יודעים. החי זה כלשון בחסידות מביא תמיד ההלכה הזו, אבל חי נעשה עשה עצמי, החי הבשר של החי הוא חי, זה לא שיש נפש, שהנפש הוא חי והבשר זז כי יש משהו שמזיז, אלו הבוס הוא חלק מהחיים, זה חי. האם השאל חשב, דהיינו אנשי אלכסנדריה, שכאשר הוא עשה כזה נס, הכוונה היא שלקח כעין בובה, והכניס בפנים על די כיח תפילוסי, שיתחיל לזוז פה ושם, ולכן הוא לא נחשב חי. בוודאי הוא היה חי, ומסתם לא ראו שום שינוי בעניין של החיות שלו, ובתנועה סעיבור, ובכל הדברים היא אדם חי רגיל. לא שמענו ולא רואינו, והמחשב גם לא מביא. ואם כל זה המחשב אומר, אבל חושב כמס, כי אלו החיים אינם אלו מקרים, והגוף הוא מס, ואיתם איתו מסמס. אלא ככה, ידוע מהרבה, בכמה וכמה שיחס בחילק ה' ובחילק ו' ובחילק י' ח', שיש שני סוגי ניסים. יש נס שמשנה את המציאות ועכשיו ככה הטבע שלו. יודעי מצירו הסקשלק שהיה אצל מישה רבינו, אז כדי שיהיה מצירה היה נס, אבל אחרי שהוא נהיה מצירה, הוא מצירה כמו כל מצירה שהוא. בהפעולה איך שנעשה פתאום, אדם בריא נהיה מצירה, אז על זה יש עניין של נס. זה נקרא הפעולה הראשונה, העניין איך שנעשה. אבל אחר כך הוא נהיה מצירה. בוא נגיד במילים כאלו, אם צריך ללכת לרופא ולטפל, אז בלי נס המשחה או הכדור היה יכול לעזור אם היה על פי טבע משהו שיכול לעזור. כי הוא כמו כל מצירה מבחינה הזו. אלא מה? איך הוא נהיה מצירה או נס? הרי זה נס, הנס זה ברגע שנעשה. ולכן אחר כך כדי שתחזור להיות יד רגילה היה צריך עוד פעם נס. כפי שכתוב בפסוקים. יש אבל נס של קריאס ים סוף. ניצבוך מעינד, אז המים במקום להתפשט ובמקום להישפך וקדימה הם ניצבוך מעינד. האם הכוונה היא שבאותו רגע שנהיה קריאס ים סוף, אז היה נס שמים הללו נהיו קריסטלים, אבנים בעצם. זאת אומרת הנס היא רק בשנייה הראשונה, שמציאות של מים נהיה כמי נעיד. אומר הרבה לא, שכח. אומר הרבה לא, זה לא היה ככה. והוראי ורוח קודם אז או כל הלילה. לא היה צריך אחר כך עוד נס כדי ששוב המים ישפכו לתוך הים שהיה יבושה. לא? רוח קודם אז או כל הלילה. כל הזמן על המים הללו אינו חינם, הם נראים כמו אבנים וכמו שייש וכל התיאורים, אבל זה החלק, בלא של הרב קורא לזה אפילו זה החלק חיצוני, אבל בעצם זה כל הזמן הנס שהם ככה. החילוק הוא פשוט, שאם הנס שינה בעצם את הטבע וככה הוא נהיה, אז באותו רגע, לא רק שעכשיו זה לא קשור עם הנס, זה רק תצוע מהנס,
זה פרט שולי לגבי העניין הזה, אלא גם כן שבעצם זה מציוסי. זה מציוסי. דם, אם נגיד במים נהיו דם, אז אפשר להגיד שזה דם? או לא, רב אומר, במים בדם לא היה ככה. כשהמים נהיו דם, בחיצייניס, רב כתב בסוגריים, אבל בחיצייניס זה דם, עם כל התנועה של דם, הצבע של דם, ההרגשה ביד שזה דם, המשקל של דם, הטעם של דם, הטעמים, הכל דם. אבל זה מים. גם האבנים הללו שהיו כשעברו בקריעת ים סוף, גם היה נראה כמו שיש, אבל בעצם זה מים. כאשר מסתכלים על הילד הזה של הבן השונמית, שאלישו החיה, שאלו אנשי אלכסנדריה, הוא נהיה בעצם עלה בדיקר, הוא נהיה, היה נס, שממס, אלישו פעל, אבל עכשיו הוא בן אדם. או לא, עכשיו הוא מס. מס שהולך, מס שזז. הוא נראה, גם הדם נראה מים, גם המים נראים דם. זה נקרא מקרה. מקרה, הכוונה היא לא מצד הטבע. לא רק הפעולה הראשונה לא מצאת, אבל כל זמן שהבן שונמית חי, זה הלשון במערשו. מהו שאיתם איתו למח, כי הגוף חושב כמס. אילו החיים אשר בואו לילדי תפילס אלישו, אין אמלו מקרים. הגוף הוא עדיין מס, ויתמתו מסמס. מה התשובה של רבי ישוע? עכשיו, שאלה לא רק בהבון, אלא רק בלומדס של תומס מס, על המס. והשיב להם דאין חי מטעמי, דאין כאן חי מקרים, כי על די הנובי גם כן אפשר שישן המייס הברישיס, כאילו לי מס כלל, ואין כאן תומס מס. זאת אומרת, לא רק לקח את הבן שונמיס ועשה שיתנדנד וילך ויראה וכול על די כיח תפילוסי, ועל די ניסים שלמעלה מהסדר הטבע, אלא הוא משנה את הטבע, הוא עשה ממנו המנץ', ועכשיו הוא מנץ', זהו. ומילא נקדטו מסמס כלל. וזה כאן הוויכוח. השאל למד, האנשי אלכסנדריה, שהבן שונמיס הוא מס שהולך כמו חי, עם כמה וכמה ניסים שבתרא היה ביניהם קריעת ים סוף, כפי שהבאנו קודם, או שהיה כמו יודם מצרו אז בשולג, יודם מצרו אז כשולג, שבעצם הדבר נהיה ככה. אז אחרי שאיך יעשה, הוא נהיה חי ממש. ככה לומד המערשו, עם היסופס הביור של חירה לפי, כפי שהרבא מבאר את העניין הניסי. מעניין. הרבא מדבר על הסוגיה, אמרתי קודם, מדבר מאוד בריחס בנגיע ללית ועוד דברים. ולא מביא אפילו את הפירוש המערשו בפנים, שהרב תמיד מביא, שהגודס לא מערשו, כי הרב מדבר מהסבורה, ולא מתייחס לזה כלל, מדבר באמצע בגן לניסים, באור יש פעם אחד הרב על דרך חפש מערשו, שם לא ממש על העניין, אבל כי יש הרבה מערשו בעניין הזה. אבל יש הפירוש המערשו. ולכאורה, לכאורה על כל פונים באפשר, אנחנו לא יכולים... המחשו הזה מרף סן איגרה להגיד שכאן זה הפירוש. מרף סן איגרה, ממש. א', למה הוא שואל רק על תומס מס? היה תומס מס, העניין של תומס מס, זה דבר מאוד מאוד חמור, אבי אביס. יש שאלה, הבן השונמיס הזה חייב במצווס? כלומר, המס ליק תפיל? הוא מס! חושב כמס, והגוף הוא עדיין מס. המס. היו זז, הוא הולך. משום הרסיין אולי יניח תפילים, צריך לראות אם כן או לא, זה תלוי בחלמד, במנהוגים. אבל מה זה? אני אומר, תפיל חייב לכל מצה, המס חיימת. אפילו אסור אולי. יש גם לג לראש, אבל זה מדרבונון. אבל חיימת מס. זה לא שואל לכל המצה, מה דבר? תומס מס. חיימת מס. הרמס. המס הזה, אם הוא נקרא מס לפי האנשי אלכסנדריה,
אם הוא מקדש אישה, האישה יש אסיש? מותר לה להתחתן עם מישהו אחר? המס מקדש, זה קידוש אף תפסין. השאלה, למה אתה רק תבסבס? מותרס בקרי ווב, בכל הפרטים. עוד שאלה, המס, לא, המס הזה, הבן שודמיס, שבסלפי הסלקודאית של אנשי אלכסנדריה, לא ירגיש טוב בשבס. מותר לקרוא הצולה? מותר פיקוח נפש? סי והמס. במקרה, הוא חי, וחי בוהם, הוא בין כך לא חי. וחי בוהם, הוא בין כך לא חי. אם מדובר על בכלל סופיק, אם הוא נחשב מס או חי, כפי שמתרגם המערשו, אז לא משנה נפקמינה כזו או נפקמינה אחרת, לא מדבר פה על נפקמינס. הצוגנג היה צריך להיות ככה של אנשי אלכסנדריה. בן שונמיס, חי עם מס. זה היה צריך להיות השונג. מישהו ישאל, ומה היא נפקמינה? פה הגמרא לא ישאל, נו, ככה ממכר, אבל הכל, בכל מכל, כן. כמובן, מהו שיתאמי? בשביל... לא שמעתי? לא הבנתי, אולי לא שמעתי טוב, לא הבנתי, לא שמעתי. אתה רוצה להסביר למה אין נפקמינה? אה, של הסיפור? לא, טוב לה עם זה. הוא קורא לה אימא, והיא נותנת לו לאכול. מה זה השאלה? והוא הולך לישיבה. מה זה? היא מאוד שמחה. מה משנה? לה, והפוך, לה לא משנה את הלונדס. לה עשה טוב. אלפט. השאלה שלך היא רק ככה, אם הוא יוכל להגיד אחרי הקדיש. זה נכון. זה מסתמל לו. זה השאלה. דוסס גפקט. זה מסתמל לו? אם הוא מס? המס או קדיש? אבל אנחנו מבינים זה לא. עוד דבר. מה הם ענו אם הוא מסתפק? הם יודעים הרי הכלל שחי לא מתאמי. מס מתאמי. הם יודעים. ורק שאלו, תגיד לי, הילד הזה שנילד על דיינס, הוא מס או חי? רק זה שאלו. מה הייתה צריכה להיות התשובה? נחשב חי או חי אין מתאמי? מס מתאמי ואין חי מתאמי. שלום עליכם, מי ידע את זה? לא זה אני יודע קודם, לכן הם שאלו. אם הם לא ידעו קודם הדין שחי אין מתאמי, אין חי מתאמי ומס מתאמי, לא היו שואלים שאלה. מה רבי שואנה? אלו מה, הוא מדבר בקיצר. אז בקיצר לא צריך לדבר על מס. הם שאלו אם הוא מס או חי, היה צריך לענות אם בקיצר הוא ברמז, ככה הולך כל התשובות בקיצר, אז אומר להן רבי ישוע, חי, אין חי מתאמי. מס מתאמי. אומר לכם מס מתאמי. זה הוא שאל. יכול להיות שבגלל הקושיים הללו, אולי לכן הרב אפילו לא מביא שיש פירוש על הגמור מחידוש הגודס להסביר את צדודי הסופק. אולי עוד סיבות שקשור להמשך. לכן אני אומר, א', הכל אולי, אנחנו אומרים סבורה, ושנית, יש שם עוד דברים, כי זה כלול לכל הסוג, ילות כמה עניינים שלכן הרבה לא הביא. אבל על כל פונים, זה דרך אחת. אבל כך אומר המחשו. פירוש המחשו, כולם יודעים מה זה המחשו. עוד מנית הזה גוטפה שטנה, בסדר. אבל למדנו מעכשיו, על כל פן יופר, זה הכיוון, זה המהלך. לפי דרך המעכשיו, לא שהמעכשיו חושב ככה, לא שאני רוצה להגיד, פשט לי מעכשיו, זה בוודאי לא, כי זה לא זה. נלך עם עוד פסיעה, ואז כן נבין את הגימור. אבל הכל לפי דרך המעכשיו. אמרנו קודם שיש חיים מצד הטבע, ויש עניין שלמעלה מהטבע, שזה העניין שקרה עם אלישו. אולי שואלים אנשי אלכסנדריה, מצד הטבע הוא מס, מצד למעלה מהטבע הוא חי. ממילא, היות
שהוא גם חי וגם מס. כשאתה דן אדם, אתה לא יכול לדון עליו באיפן של מיילה מהטבע. כי זה עניין אחר לגמרי, זה נקרא לפי המחשו מיקרי, אני לא אחזור עוד פעם על השיחה. אז הם שואלים, אולי הוא גם חי וגם מס, ואל תדבעלו. יש דבר כזה, עוד מעט נלמד. הוא גם חי וגם מס. ממילא מובן שחייב בכל המצווס, כי הוא גם חי, מצד טבע הוא חי, לא, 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 הם לא הלכו כל כך עמוק, שהוא בכלל לא נקרא חי. לא, זה לא. זה המחשו אומר כבר, זה מדי, כפי שדיברנו קודם כבר, לא נחזור. אז הוא חי. אבל היות שעל פי טבע הוא מס, והתירה דיברה על פי טבע, ממילא אתה יכול להחמיר עכשיו דינים על מחייס, אבל אם על פי טבע מס, אז על פי טבע הוא מתאמי. אז גם תפילין יניח, מצה שיוכל, אבל יתאמי כמס. ובאמת זה באמת השאלה, לא הסבורס אני לא יודע להגיד בוודאי, אבל זו השאלה, כי אחרת היה כתוב שיהיה פטור מכל התרי"ג מצווה, וזה לא כתוב. אז היות שיש פה העניין של טבע, וטבע זה הטבע שהטביע הקדוש ברוך הוא, והתירה על הריב תדבר, וכל מה שכתוב בתירה מדובר איך שזה הולך על פי טבע, גם עניין של חיים והיפך החיים, ורפי ירפי, הכל על פי טבע. אידוס היסט על לבדי כלסת אחמאס, מצד טבע הוא מס. בן שונה מתחיה אותו, לפטריכת, אבל אל תגיד שהוא לא מס, ממילא אולי נשאר עליו עניינים של תומס מס. איך יכול להיות האדם חי ומס יחד? תקף נראה. שזה דבר מפורש שיכול להיות, כן? נשאר? באיזה דבר? יש אליהו הנביא שהחיית בן הצורפיס, יש על זה תספס. אולי זה הכוונה שלך? גם זה כתוב. כתוב, יש תספס מדבר למה לא מובעת בן הצורפיס. אבל לאו דווקא הוא. אבל על זה הם שאלו, ואם הולכים לפי הסבורה, איך שרק לא נגיד, אם הסבורה לפי מחשו, או לפי מה שלומדים עכשיו, או לפי מה שנלמד בעוד כמה דקות, אז יכול ללכת לכל מס שיחיה על ידי נס. רק צריך להבין תמיד למה מדובר בגמורה, למה הם שאלו רק על זה. אמרתי, תספס ועוד ראשיינים מפורשים מדברים על זה, למה מוזכר רק הסיפור הזה. והסבורס יכולים להיות. שמה? ובעצם זה לכולם. יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות. רואים במפורשים שלו, כי הם מחפשים תירוצים, בן הצורפיס היה קודם, אז היה מתאים להגיד בן הצורפיס, של יוהנו ויחיה. אבל אין חינם, לא חושב שזה מה ש... דוס כמה זה חני צגן. למה גמור, למה אנשי אלכסדרה שאלו רק על זה, ולא על דוח. כי בין כך נצטרך לחפש הסבר. המפורשים שואלים. למה דווקא את זה? בנסוף עשייה קודם. אז חוזרים. מה התשובה? תקף נביא אורחה. ואז התשובה היא, כשאדם חי ומס, היות שהוא גם כן חי, הוא תוהר. למה? כי חייס מתהרס. ותקף יסביך. גמרתי קדמן יביא, מאיפה בא? מס וחי ותומי ותואר, זה פסאיסיס פייחס באוויר. אדם הוא חי, הוא לא מס, הוא מס, הוא לא חי, ובסידוס. זה שני משמשים בערבוביה. אז נלמד אחד אחד גמורה, ונראה איך הפשט נראה בפשטס לפי תספס, ונראה איך הרגת שובר מבאר את זה עם כמה הוכחות, ותקף נגיע. תקף גמורה. בגמורה בבחירס, דף זין, הגמורה שואלת, אינני יודע אם זה סיפור שהיה, או מדובר בשאלה, אבל מהו? הרמב״ם גם הביא את העניין הזה. כולם יודעים שלאובר יש גם שיליה, אבל שם מדובר שבניסף לשיליה, אז נגד פונוב של הנילד, גם ביחד עם זה היה איזה חתיכת אור כאין שיליה. וזה לא שנה גמורה, קודם מדובר על חמיר, ואחר כך מדובר על אודום, ואנחנו נדבר על זה.
עיר הבו כנגד פונוב של אודם, קודם כעיר הבו כנגד המלך, אמרתי שילה, ככתוב קודם ברש, אבל נגיע לחמור וכולו, אז זה מילה גם אותו דבר. עיר הבו כנגד פונוב של אודם, בין, זה תספטה, בין חי, בין מס, תוהר. כך כתוב בתספטה. מה זה? מה זאת אומרת, בין חי, בין מס, תוהר? א', מה תוהר? אומר רש"י, תוהר מלטמי במגה ומסה, מס מטמי במגה ומסה. בעיר גם וכולו. זה תוהר מלטמי. אומר מה זה? תוהר מלטמי. העיר הזה. לחייר, אם הוא חלק, אם מס, אז הוא כבר נהיה שייך למס. ואם זה מס, זה מטמי. מה זה בין חי, בין מס? גמרא, מה אליו? מה הפשט פה? ככה. בין הוא חי ואימי חיו, לא משנה גם אם הוא חי וגם אימי חיו. אז זה תוהר. אז מובן זה תוהר. הכל חי, אז ההייטלה הזה, האור הזה כנגד פונוב של אודם שנולד, הוא גם כן חי, כי הכל כולם חיים. אם זה חלק ממנו, מהבן אדם הזה, אז זה חי. אם זה חלק מאימא, אז האימא גם כן חיה. אז זה מלך אחר. בין הוא מס ואימא מאיסו. גם זה חתיכת אור. זה לא חתיכה, זה מר בחתיכה. גם כן לא מטעמי במאגר, במסה וכו'. למה? אומר הגמור, אני לא אומר הכל. הגמור אומר, מוכרח להגיד, כי דיני כפיר שבאלמה, אומר הרמב״ם, ככמו כי וציו. פיר, פרש, פיר שבאלמה. לכן. זה קודם הגמור. אומר הגמור, מי אומר שזה הפשט? לי. לא זה הפשט. עכשיו אני אגיד, הגרסה לפי תספס. בגמור זה פחיר סדף זין, לפי תספס. לי. בין הוא חי ואימי מייסו, בין הוא מס ואימי חיו. זה הגיר של תספס. אם אחד מהם חי, זה כבר לא מטעמי. אם שני המייסו, זה מטעמי. מה אם אחד מחי, לא חי למייסו? אז הפירוש הפשוט, וככה משמע גם בתספס, לא יקרוא למה שמועס, כי הוא גם חלק מאימא, השליה הזו, העיר, וגם חלק מהתינק שנילוד, ולכן, כל זמן שאחד מהם חי, אז נשאר עוד חייס. לא לגמרי מס. ולכן, תואר, אם שני המסו, אז זה כבר ממס, אז זה מטעמי, כמו הם בעצמם מטעמים, אבל גם כן ההייטלה, זה השיליה הזו, גם כן מטעמת. אומר הרגע תשובה לא, והוא מכיח, אנחנו לא ניכנס, הוא מכיח את זה, בכמה מקיימס, שזה לא הפשט. הוא גם חי, הוא קורא בלוש של הרגת שובר, זה מיזוג ממש בין חיים למובס. האמא הוא חיה, אז הוא חי. הבן הוא מס, הוא מס. הוא גם מס וגם חי. ולכן מס וחי תוהר. למה? כי התר זה לא שהתר זה לא תומה, אלא החייס מתהרס. אז הוא גם מז וגם חי, היות שהוא גם חי, אז הוא מתהר. אז החתיכת שליה הזו, היא באימא מייסו. האימא מייסו, אז הסתומי, לא, הבן חי, אז משהו חי, אבל האימא מייסה, זה חלק גם מאימא. אז זה לא בגלל שיש גם זה וגם זה, אמרו, יש לו עוד קצת חייס. החייס מתהרס. ויש כמה מקומות בתספס שכתוב מפורש, גם בשיחה ההיא, שאמרתי קודם בחלק יותחס חוקס, גם שם מובע את התספס, לגב הרבה מביא את זה לגבי מיס איזה הדר או פעולה, לא, לא. אבל כל פעם תספס כותב כמה פעמים מפורש, לא רק שחייס לא מקבל תומה, חייס מתהרס. לפי זה, מובן מה היה הוויכוח בין אנשי אלכסנדריה והתשובה של ריווח, של רבי שוע בן חנניה. אנשי אלכסנדריה אמרו, הבן שונמיס? איזה חי ונמס, כמו ההייטלה הזה, כמו העיר הזה שנולד כנגד פונוב של אודם. מצד הטבע ומצד התירה ומצד התירה לריב תדבר, הוא מס. ממילא אולי תומי. תגידו, פוטר מתפילין ולהכיל לסמצה? חייב, כי אלישו החייה אותו, אז יש לו שניים יחד. הוא חי ומס. כל החומרס יחד. ואחרי אמרתי קודם, ולא להגיד איך מותר לו לעשות מצווה, הרי לעגל ראש כתב אל תראה בזה מדרבונו. אמר להם דרייס החי, וזה בכלל לא קשור פה גם. מה התשובה? עכשיו התשובה בפנים.
מס מטעמי, ואין חי מטעמי. הוא אומר לו, אתה צדק ומס, אבל היות שיש לו גם חי, המלך חי מטהר אותו. כמובן, בלושן רבי שוע. יש חי מטעמי ואין מס. מס מטעמי ואין חי מטעמי. אם הולכים לכיוון הזה, אז נוסיף עוד נקודה, שזה נבין לפי השיחה של הרבי, ואחר כך נראה ביד איך יהיה בסיפור שלנו, באופן השלישי. הרי ידוע החקירה, אם המס זה עניין שהוא מטמא, או הוא בעצמו גם חתיכת תומה. הוא מטמא, או הוא בעצמו חתיכת תומה. הוא אבי אבי סתומה, אבל מס. אז אם הפשט הוא רק מטמא, אז ידוע שיש ספרי, הרבי מביא את זה, בשיחה יש ספרי וכמה בילקוט הנגיע במס לכל נפש אודום ותומי שבע סיומים כתוב בספרי זוטה הנגיע במס ותומי המס מטמא ואין המס בעצמי תומי ממשיך הספרי המס מטמא ואין בן השונמיס מטעמי. מה הרנג הגדול, בן שונמיס פה פתאום? הנה, אם אני לומד שבעצם הוא נהיה תומי, הבן שונמיס, יש סדר איך תומי נהיה אויס תומי. זה אם שאלו אנשי אלכסנדריה, יש הזוה, יש כל הדינים, איך מטעמים, אם אפשר, אבל כתוב, תומס מס, לא רק המס, תומס מס, מס בעצמו אין. השאול לאנשי אלכסנדריה, רגע, לפני שהחיה, הוא היה מס, הבן שונמיס? הוא החיה, הוא הלך למקווה? מה היה פה? יש דינים פה אדומה, מה היה פה? איך הוא נהיה תויר, המס בעצמו? היה גבעון חי? אז הוא תימא את החי, לא יודע, אבל איך הוא נהיה? יש צריך דינים. אמר להם רבי ישוע, הרמחת תועס. מס מתמי. מס לא תומי. ואין חי מטמא. אתה מסכים שהוא חי? המס מטמא ואין חי מטמא. לפי הגימו פירושים, יש פירוש רביעי של הרבה, אנחנו לא נעריך כי זה ייקח המון זמן, אבל הרבה זה הרבה יותר רחב, וזה נגיע לכל הסוגיה. עכשיו נבוא לשאלה שלנו ונראה. הרי מס אוסור בהנועה. חוץ מטומא. והבאנו קודם הראשונים שלומדים שזה אוסו מדרייסה. הבאנו שיטס הרשב"א ופסק השולחן ערוך שאוסו מדרייסה אפילו, שולחן ערוך לא כתוב אפילו מדרייסה, אבל ככה הרשב"א זה המוקר, אפילו מס עקום. אבל הכל. מה קורה? יש אנשי אלכסנדר היו להם שאלה האם מותר להנות מהבן השונמיס, או היה שאלה רק לגבי הטומא. לא כתוב אף מקום. היה להם שאלה רק לגבי הטומא. לגבי מותר להנות ממנו, לא שאלו. לפי המחשו, ניתן באמת להבין שאולי גם זה היה שאלה. אלא שאלו על יותר חמור, כי אולי הוא מס עכשיו. לפי הפירוש השני שלמדנו, שהוא גם מס וגם חי, אין שאלה שמו אסור להנות ממס. כי זה שרוצה להנות, הוא רוצה להנות, אני מניח, מהחי שבי. אז הוא נהנה מהחי. היו גם מס, אבל הוא נהנה מהחי. הוא לא מעניין אותו למס. אם היה מס, לא היה לוקח ממנו בפשטס. הוא נהנה מהחי שבי. בוודאי לפי פירוש השלישי, אין בכלל שאלה, כי בתומה אפשר להגיד איך התומה הלכלה. לתומה להיכן הולכו. אבל על העניין של התארה, אם היה אוסו בהנועה, עכשיו הוא חי, מותר בהנועה, אתה להיכן הולכו. צריך לטהר את האיסור הנועה. זה נגמר העניין, הוא כבר חי. לפי התשובות, לפי כל הדייס, לפי כל הפירושים, גם הפירוש של הרבי, אמרתי קודם, חיין מקצר, אין שאלה שמותר להניס. גם לפי המחשום, מה התשובה הייתה? הוא בכלל חי, הוא לא מס. אם הוא חי, מותר בהנועה. לפי התשובה, גם ממס. לפי הפירוש השני, גם כן, היות שהוא חי. לפי הפירוש השלישי, השאלה לך תחילה לא הייתה על חי. עכשיו נגיע לקרנית. כאשר לוקחים קרנית מהבנק
וזה ממס. הרופא יש לו הנועה אולי קודם, כי אולי התשלום הוא קודם. אבל הבן אדם שמקבל הטיפול הזה בעינוב, מתי זה נקרא שהוא נהנה? לא. לא, יש אומרים שלוקח 24 שעות, יש אומרים שלוקח 14 שעות, ואני חושב אז הוא הכי לא נהנה, אם יש קצת כאבים, אני לא יודע. אולי, אני אגיד, אני מבין מה שאתה אומר, אולי ברגע שהוא יודע שאולי מתחיל לראות, אבל אני חושב שזה לא זה העניין של הנועה. הנועה היא מתי שמתחיל לראות דרך ההייטלה הזו, דרך השכבה הקרנית. ואז השכבה על פי דין נקראת חיים, זילפט. היא נותנת בדיוק כל מה שצריך. וזה באמת העניין של הצלחה או לא. אם אומרים, יש 99% הצלחה, כי 1% לא הצלחה. 1% לא הצלחה זה לא שלא הדביקו טוב, או לא תפרו נכון, או לא זה. זה לא תפס שנהיה כחלק מהעין של פלני בן פלני. ממילא הוא נשאר עין של איזשהו גוי אוהב דגל, או של יהודי. זה בדרך כלל, אני אמרתי, אני לא שואל על הבנק, אני שואל על אילו, בדרך כלל זה בא מחוץ לארץ, קוראים עם אמריקה, וזה עניין אחר. אם יהודי מותר לתת, זה עוד שאלה. צריך לדעת אם מותר לו לתת, כי אולי אחרי 120 שנה צריך זה לקבורה, וכל עבר מאוד צריך לבוא לקבורה, וגם אולי ניבו למס פחות בעניין הזה. זה עוד עניין. אני מדבר עכשיו לכל אלו שעוברים הטיפול הזה, וכפי שאמרתי קודם, רובם לא יודעים מה זה הטיפול, רובם לא יודעים כי לא קוראים לזה השתלת איברים, אבל העין שנפגמה על ידי בצקת או צלקת וקדימה, אז ממילא היא מתחילה לחיות על ידי שהיא מקבלת חתיכת עין, שזה הקרנית מפלני, יכול להיות יהודי או גוי, מהבנק של הקרניות הללו, ואז כשמתחיל לחיות, אז הוא נהנה. אז הוא נהנה מחי. אנחנו הם לישראל, נהנה מחי. בלי העניין של פיקוח נפש וכו'. היות שאנחנו בחמישה עשר באוב, אז עבורת. ידוע מה שכתוב מכאן ואילך, מן דמייסיף, יסיף, ומה דמייסיף יסיף, מה אומר רשא, אם הוא מייסיף בלימוד התורה בלילס על היומים, מייסיף חיים על חיים. ידוע, הרי גם מדבר, מה זה חיים על חיים, מה זה חיים על חיים, זה אותו, זה. הוא מייסיף יותר שני חיים, מתלבש על החיים שלו. לילס על היומים זה לילס על היומים, כאן חשוך וכאן מואר, מה זה חיים על חיים? זה מראה שיש שני סוגי חיים. כן. ראינו קודם, הבאנו קודם מהרבה, שיש טבע ולמיילו מהטבע. יש חייס מהטבע, ויש חייס של למיילו מהטבע. חייס למיילו מהטבע, עד כך שיכול להיות לפי המחשור, יש סלקודייטר שאולי זה לא נקרא חייס. אבל זה לא נקרא חייס לגבי קיום מצווס, אבל לגבי חייס זה למיילו מהטבע. מכאן ואילך מנדמי ספלי ליס על היומים, הלילה זה זמן כשיותר קשה ללמוד, יותר רוצים לישון, יותר מושך על סגירת הספורים, פחות לימוד התורה, אחרת. וכאן יש אפשרות מייסיף לילה, ובפחת על פרסידה של לילה מראה גם על המרמוקים אצלו, שזה נקרא גם כן במצב של לילה, חישך קצת. אז מן דמייסיף לילה על היומים, לא רק שיש גשמק, לא רק בדברים קלים, לא רק אשר הולך הכל בשלוו, אלא לוקח גם את הלילס, בזמנים קצת יותר קשים, בזמנים לא פשוטים, ובלילה, פשוט כשזה חושר ורוצים לישון יותר. והוא מוסיף, אז זה העניין של למיילו מהטבע עבורו, בכל מידך. זוק צודי תירה, התירה אומרת, מנדמייסיף ייסיף, חיים על חיוב, יש לו חיים ימי שני סיינים בהם שבעים שונו, ואם בגבור השמיינים שונו, ולכול העולם עריך הסיומים ושונים טייבס, עד 120 עד 180. אבל יש חיים שבא מעלי מעלמו של טבע, זה החיים של המיילו מהטבע.
הוא יקבל לעם דחיים, זה לא עניין של לספור שנה פחות או שנה יותר. ושאחד יגיד, רגע, למדתי כל כך הרבה לילות, ומה עם אריכס יומים? לא זה העניין. זה הסוג חיים שיש לו, הוא מקבל חיים שלמעלה מהטבע. זה אנדרסוכת חיים. וזה מלמד לנו החמיש שעושה בו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שלא נצטרך בכלל לדבר על דברים כאלו, כי כאשר משיח יבוא במהרה ויומנו ממש, אז לכולם יהיה אך רק חיים, חן וחסד, ונזכה כבר לבניג לכבד השם, ורואו כל בוסר ירדו בביאס משיח צדקנו ומלכנו בראשינו.